שלום לכולם, אני רן החום אגרונום, והיום אני רוצה לתת לכם סרטון על ברד במנגו. אז אחת השאלות הכי מפורסמות ששואלים אותי על מנגו, זה על הכתמים האלה. זה מכות ברד. בעולם הצומח יש לנו נזקים ביוטיים ואביוטיים, ביוטים זאת אומרת שהם כתוצאה של משהו ביולוגי, יענו קדימות, מזיקים, וירוסים, פטריות, זה משהו חי. הביוטי זה דברים שהם לא חיים, כמו טרקטור שעבר, מזמרה שחתכה עליה, מכות ברד, הביוטי. והמכות ברד פשוט בעונה הגשומה והחורפית והקרה, נותנות מכות לעלים, וזה עושה את המופע הזה של הכתמים האלה. המון פעמים מתבלבלים בין המכות ברד האלה לקנימות, והמופע הוא דומה, כי לפעמים הקנימה נדבקת מלמטה והיא עושה איזשהו עיגול יבש. אבל ברוב המקרים של השאלה הספציפית מה יש לי למנגו, זה קורה בדרך כלל בחודש מאי השאלה הזאת, אבל אפשר לראות את הנזקים גם עכשיו, זה ממכות ברד. העץ הזה, זה עץ שהיה השנה באון, זאת אומרת למנגו יש הרבה פעמים סירוגיות של און ואוף, און זה שנה שיש לו הרבה פרי, אוף שנה של פחות, מנגו הוא מאוד סירוגי, אצלי הוא היה מאוד סירוגי, הוא נתן טונה של פרי השנה והוא לא גדל כמעט בכלל. זאת אומרת שאני מסתכל על העץ, אוקיי? ואם אני בא לייעוץ אז אני שואל את הלקוח, תגיד נתן פרי השנה? כן. אם הוא נתן פרי אז אני יודע שאין לי כמעט לבלוב ויהיה הרבה מכות ברד. איך אני יודע שזה ברד? אני נכנס פנימה לאזורים שאני יוצא ממקורת הנחה שהברד לא הגיע אליהם, והעלים באמת נקיים. אין עליהם את המכות האלה, אז זה הסימן הראשון. סימן שני זה שברוב השנה אפשר לראות באופן מובהק מה זה לבלוב של השנה ומה זה לבלוב של שנה שעברה. ואנחנו ניגש עכשיו לעץ השני. העץ השני לא נתן פרי אחד השנה, הוא היה בעוף, אבל הוא צמח. כל זה צמח השנה. אז אם זה צמח, בדרך כלל מנגו גדל בחודש מאי, יוני, יולי, זה פחות או יותר העונה שהוא בשיא הגדילה שלו. אם הוא צמח במאי-יוני-יולי, שאין ברד בעונה הזאת, אז תראו, העלים נקיים ומבריקים, אין עליהם מכה אחת. אם אני אכנס טיפה פנימה, אז אני אחפש עלים שכן חוו את הברד, ואני כן נמצא פה מכות ברד. הנה פה, עלה ענף שגדל, אין עליו מכות ברד, וזה עלה משנה שעברה שהוא מלא מכות. עכשיו אנחנו ניגשים לעץ שהוא בשנת און, זאת אומרת שהוא היה מפוצץ בפרי והוא כמעט ולא גדל השנה. כל הנקודות האלה היו נקודות שהיה בהן פרי. ולכן מהחורף הוא עם אותם עלים של שנה שעברה. זאת אומרת, העלים האלה הם עוד גדלו יותר משנה. המכות ברד האלה לא צמח שום ענף שכביכול לטשטש אותם. ורואים פה ממש את כל מכות הברד. מספיק סופה אחת של ברד לעץ מנגו, וכל העלים מקבלים את המכות האלה. אז בפעם הבאה שאתם שואלים מה זה הכתמים על המנגו, תזכרו, מכות ברד, מכות הביוטיות, ותשמרו על המנגויים שלכם. ואנחנו מגונו, יאללה ביי.